פעם שאהוב ליבי, שרבי נתן מברסלב מסביר, אז לא ראיתי בפנים, אני אומר לכם מה יצא ממנו, ואני גם חשבתי הכיוון כזה פחות או יותר, אני אומר לכם מיקס כזה. חבר'ה, יש ישיבות עד היום שיש משטר. אתה לא קם? חביבי, אני בכל הקודם שהייתי, האברך בוכרי, שמחה בלייב, הוא סיפר לי שכשהוא היה הבחור, הוא היה מהיר את הבחורים. חבר'ה, הוא 4-10 ברום 10. אמרתי לו, שמחה, מה קורה שבחור לא קם? אומר לו, לא קם, אני מקים, עם מיטה אני מקים אותו. היה לוקח אותו, עם המיטה. עכשיו, חשבתי שהוא צוחק. אבי אברמוב, גם בוכרי, לומדו בישיבה שערי ציון של הבוכרים. אבי אברמוב, הוא אמר לי, ככה היה עושה. הוא היה מקים את אבי אברמוב עם המיטה. אבי אברמוב אמר לי, חבר שלי טוב, הוא עושה בקהילה, שמתוק בידוש. הוא אמר לי, הוא היה קם, מי שלא קם, עם המיטה אמרים לו. עכשיו, זה עושה את אחד הבחורים, לא נורא. אבל עכשיו משגיח בא עם נטלות, קום, לגום, קום, קום. ומה בימיים? לא, לא, כאילו, אתה פותח את המקרר של הבחורים, תתחיל לשמור עליהם אקסלים וזה קום. לא מעניין אותו. קום לתפילה, למה? הלו. עכשיו, הוא לא אומר בעולם, ישיבה זה ישיבה, אחי. לא בקייטנה פה, הלו. ויש כאלה, לא רוצים לספר לכם ישיבה, הוא קם. כן המשגיח, כן המפקד. מפקד טוב, תביא לי שווה דוגמה, פול! מה לעשות? יש כאלה שככה מבינים. זו שיטה אחת. ויש שיטה, תן לבחור לקום, הוא לא רוצה לקום, שלא יקום. פעם שאתה אהב שתיים, אני הולך להעיר את הילדים אל הזמנים. זאת אומרת, להגיד להם שהגיע הזמן. רק אני קורא לבן שלך, מוישי! חבר'ה צעירים נרדמים מאוחר, אתה יודע. כשאתה בא לעיר אותו בשבע, הוא אחרי שעתיים של שנה בפרט דורג, כן? כן, הוא שנה, הוא שנה, הוא שנה, הוא שנה בנגן את הרב נויקר שלו. או איזה רבנית. זה לא מסתם את זה. אני פעם בחור אחד הביא לי פלאפון, באתי לחייג, לא ענו לי. באתי לחייג עוד פעם, נכנסתי להגדרות של השירים שלו. עכשיו ראיתי שם שם שהייתי בטוח זה הרב. הייתי בטוח זה הרב חדש. אומרים שאתם מונחים חזק. לא האמנתי שזה הרבנית. שרה. מה? אמרת לו, תגיד לי, את רציני? הוא אומר, לא הרב, זה אח שלי שם לי שם שירים, לא יודע מה הוא שם. איזה שקיעות בלימוד, לא שקיעות. יש לי בכלל שירים? יש לי בכלל פלאפון? קראת את הפנים של המפגר של זה? זה, אני יודע מה קרה. ראיתי באיזה מקום מישהו מדוד החליף איתי פלאפון, כן, זה הבנתי. ראיתי שאימא שלי לא מתקשרת איתה, כסף. אתה בא לעבוד, שר העבודה, אחי? אני המצאתי את הכדורים, אחי. חברים, אז זה ישיבה של משטר, ויש ישיבה בלי משטר. למשל, ישיבות כמו אוכוסטריה, אם אני לא טועה, אין שם משטר, נכון? יש פה מישהו באוכוסטריה? גם רכסים, כן? מיר גם, מיר זה ראשי דבות, מי רוצה יבוא, מי רוצה ילך, מי רוצה יתפוצץ, כל מה אתה עושה את זה, זה מה שאתה רוצה. זורמים. ויש שם פגזים? פוח, הייתי במיר, הלכתי בעת למלחר, ראיתי את ההספקים של הכיתות, בוא נראה איזה חומר, איזה הספקים, בעיון. וואי, וואי, וואי. יש שם כיתות של שתי דפים כל שבוע בעיון, ואתה רואה את כל המראה מקומות, שתי דפים בעיון כל שבוע, ויש כיתה של עמוד ליום בעיון, ומה עשת? בלי, יש אנשים בנויים לזה. יש אחד, שתשלח אותו לישיבה של משטר, הוא יצא כופר. ואתה רואה אותה בגיל 40, עם קרחת וקוקו. אתה יודע מי אני הייתי? אבא שלי היה ככה עם הרפינקל. ואתה, כן, התפנקלתי למקום אחר. למקום.
תראי את החבר'ה האלה, אני מרחם עליהם, מסכן, אתה יודע, וואי וואי וואי. הסיפור, הסיפור שהתפרסם לפני כמה שנים, שהיה איזה ראשי אחד הגיע לבנק. ראשי אחד הגיע לבנק. איך שהוא הגיע? לבנק. בנק זה מקום שיש שם כסף. אפילו דוד אומר לי מה אתה רוצה ממנו, סגר, כן, כן. אפילו דוד אומר מי זה הדבר הזה, כן, כן, כן. טוב. בנק. איך שהוא נכנס הראשי אל הבנק, כמובן, נכנס. כן, בתור. הגיע התור שלו, הוא ראה את הנציג שירות, ברח מהכיסא, והגיע נציגת שירות. מה, סליחה שיש שואל, אל תיפגעי, לא שיש לי משהו נגדך, אבל למה הוא ברח? היא אומרת, לא משנה, לא משנה. הוא הרגיש שיש משהו. ואז אני אמרה להגיד לך את האמת, אני... הוא ברח בגלל שהוא אמר שאתה היית ראש שיבה שלו וסילקת אותו מהישיבה. הוא לא הביא את זה, הוא קרא לו, ואמר לו, הרב, אני לא אסלח לך בחיים. אתה זרקת אותי מהישיבה הרב, והייתי קצת עושה בלגן, יכלת אבל לשמור עליי. ותראה מה יצא ממני, פגיד בנק. תראה מה, זרקת אותי לפני איזה 5 שנים, מה, אהבתי ללמוד, אהבתי הכל, אבל זרקת אותי, תראה מה יצא, פגיד לבנק. אני לא סולח ולא אמחר לך בחיים. הרב לקח ללב, כנראה זה היה ראש שיבה ספרדי. אני צוחק, היה אשכנזי, עם לב. אני צוחק, אני יכול לסתם את השתי הצדדים, כן, אין לי בעיה. אני הייתי באיזו ישיבה, מישהו אמר לי, הכי כיף לשמוע את הרב גלאזר, אומר, חבר לי, אני, שני דברים שאנשים אוהבים, גשם ואת הרב גלאזר. עד שהגשם תופס אותך באמצע הרחוב, הרב גלאזר תופס אותך באמצע הרצאה, ככה וככה. אז אני לקחתי את תשומת ליבי, כי אני נטו צוחק, אני באמת אוהב את כולם. וגם יש לאשכנזים לב, דרך אגב. חבר יש לי פה, אה? לא, לא. רבותיי, לא. קיצור, בלי פצ'קיבילים עליי. הרב שיבי נלחץ, התחיל לבכות לו. אמר לו, מצטער, מבקש סליחה. מצטער, טעיתי. אמר לו, תשמע, אני לא מוכר. עד שהראש שיבה לא התחיל, הראש שיבה אמר לו, אני לומד את הכל עם 3 שעות, אני חברו אותה, נשלים לך את כל החומר. הוא התרגש. אתם לומדים, לא יודע אם עד היום, כן? אבל הוא למד איתו. דרך אגב, זה מוסר השכל, אני אומר, קודם כל למחנכים, להורים, לרבנים. אל תתייאשו מאף בחור, חבר'ה. כשאני רואה בחור בישיבה שמסתובב ולא מוצא את עצמו וכל זה, יכול להיות ביום אחד פתאום הוא נדלק. מספיק שיש איזה חבר שמגיע מישיבה אחרת ומצא חן בעיניו ההתנהלות שלו, הקטע של השייגר מתחבר אליו, וכל פתאום מרגיש, בונה, תורה זה כיף, בונה, תורה זה כיף. בן אדם תוך חודשים יכול לעוף באוויר. אל תתייאשו מאף אחד, ואל תזלזלו גם באף אחד.